שלום לכם וערב טוב. אתם על מבט אחר עם האירועים המרכזיים השבוע והכותרות. ננסה כמדי שבוע לסכם לכם עוד שבוע במלחמת חרבות ברזל, כמדי שבוע סיפורם של חטופים, שני חטופים שנדבר עליהם, גם איתמר בן גביר וסיפור התאונה, בלגן באוניברסיטאות בארצות הברית, וצווי מעצר שיוצאו ככל הנראה לבחירים ישראלים על ידי בית הדין הפלילי בהאג. כל זה כמובן במבט אחר ובראייה יהודית עם הרב ראובן זכאים שמצטרף אלינו כמדי שבוע לתת לנו את החיזוק הראוי. אז נגיד שלום לרב ראובן זכאים היקר. שלום וברכה דקל. מה נשמע? כבר חג ארוך ולא ראיתי אותך הרב הרבה זמן, אז שמח שוב פעם לפגוש אותך כאן בתוכנית הרב. ברוך השם, אתה רואה, יש לנו כבר צברנו לחיכנו את חג הפסח על כל מעלותיו, על כל סגולותיו. והנה אנחנו כאן, ברוך השם, שווים אליכם, בשנים ורעננים. אני בטוח שבאת עם הרבה מאוד כוחות לתת לעם ישראל, כפי שעשית במהלך כל החג הזה, ועקבתי אחריך. בעזרת השם, דברים וימים יגידו. טוב, אז פתיח ובואו נתחיל. אז אנחנו על עוד תוכנית של מבט אחר כאמור, והחגים מאחורינו, ולקראת קיץ ארוך לפנינו, שמי יודע מה הוא טומן בתוכו, אבל אנחנו עם עוד שבוע של לחימה בצפון ובדרום, כשהמבצע ברפיח עומד כל הזמן באוויר, האם הוא יקרה בסוף או לא יקרה, והאם הוא ישפיע על עסקת החטופים, או שזה רק תירוץ של כל הצדדים לא להיכנס לרפיח. אז בעזה מרבית הכוחות עזבו את מרכז הרצועה וחאן יונס, תושבים מתחילים לחזור למה שהיה בעבר בתיהם ונגלים לפניהם ממדי ההרס הנוראיים, ולמרות השליטה המלאה של צהל ברצועה, עדיין לצערנו הרב ספגנו שתי עבדות בתחילת השבוע, עידו אביב בן 28 וכלכלדן מהרי בן 37 שנהרגו מפיצוץ במבנה שבו שהו ליד פרוסדור נצרים במרכז הרצועה. לוחם מילואים נוסף נפצע באורח קשה באירוע ופונה לבית החולים. כפי שאמרנו, למרות השליטה ברצועה, מחבלי החמאס מנסים להוציא לפועל ירי לעבר ישראל ולפגוע בכוחותינו. אתמול זו מספר שיגורים לעבר כוחותינו במרכז הרצועה, לא היו נפגעים. חיל האוויר ואוגדה 99 בהובלת פיקוד הדרום תקפו פיר מבצעי ועמדת מרגמה במרחב ממנו זו השיגורים באמצעות מטוסי קרב וירי ארטילרי. צוות הקרב של חטיבה 679 זיהה חוליית מחבלים בסמוך לכוחות צה"ל במרכז הרצועה. החוליה חוסלה באמצעות כלי טייס של חיל האוויר וירי ארטילרי. כוחות אוגדה 99 אף זיהו באמצעות רחפן מחבל שנכנס למבנה צבאי במרכז הרצועה. מטוס קרב תקף את המבנה וחיסל אותו. במהלך היממה האחרונה מטוסי קרב תקפו תשתיות צבאיות רבות, ביניהם פירים מבצעיים ומבנים צבאיים כחלק מסיוע לכוחות הלוחמים. בנוסף, כלי טייס של חיל האוויר תקפו מחבלים חמושים שהיוו איום על כוחותינו גם בצפון, לא שקט לרגע. עשרות טילים ומרגמות על יישובי הצפון. בתחילת השבוע 30 טילים נורו לעבר הר מירון, שאגב היישוב היחידי בצפון שעדיין לא פונה מאוכלוסייה אזרחית. בעקבות הירי גם אירועי ל"ג בעומר כרגע בסימן שאלה אחד גדול, וככל הנראה הר מירון יישאר סגור השנה ותתקיים הדלקה מצומצמת בלבד. אנחנו עוד נדבר על כך כמובן בשבוע הבא. ועוד, רב סרן דוד זימל, השם יקום דמו, בן 27 מאבן יהודה, שנפצע קשה מכתבם בצפון בערב פסח, נפטר בבית החולים בנהריה. גם פה בישראל אויבינו לא נחים לרגע. בתוך תוככי ישראל, יום שלישי, מחבל מגיע לעיר העתיקה בירושלים, פוצע בינוני שוטר, המחבל חוסל במקום, תייר מטורקיה שהגיע לישראל ונכנס דרך מעבר ירדן, אם אפשר לקרוא לו תייר. לאחר הפיגוע, נשיא טורקיה ארדואן, שרק יום קודם נפגש עם יושב ראש החמאס אסמאעיל הנייה, גינה את הפיגוע שביצע האזרח הטורקי שלו. טוב הרב, עוד שבוע קשה ולא קל עובר עלינו, ואנחנו אחרי חג הפסח ולקראת חג שבועות, וזה ימים כאלה של בדרך כלל ימי שמחה, למרות שאנחנו גם כן בימי ספירת העומר. איך הדבר הזה נותן לנו חיזוק? איך אנחנו, במה אנחנו יכולים לקחת דווקא בימים האלה כדי לגרום לעם ישראל להתחזק? יפה, הזכרת את הימים, כי אנחנו נמצאים בימים מאוד מיוחדים. דרך אגב, לנו, כשאומרים ימי ספירת העומר, ישר עולות כל מיני קונוטציות, אסור להסתפר, אסור להתגלח, לא מתחתנים, עד, לא שומעים מוזיקה, עד ללג בעומר, למדלת בבוקר, לספרדים. אבל צריכים לזכור שהימים הללו ימים גדולים ביותר, דווקא לגודל מעלתם, לכן מידת הדין פגעה בתלמידי רבי עקיבא, ואנו נוהגים מנהגי אבלות עד היום הזה לזכרם, אבל בעיקר כדי לסמן לנו במה אנחנו צריכים להתחזק. היות וימים אלו הם ימי ההכנה למתן תורה, שהרי
אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בהוציאך את העם הזה ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. מטרת העל של יציאת מצרים היא לא לשם חירות פיזית גרדה, אלא לשם עבודת האלוקים, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. כי אם אדם לא עוסק בתורה, ואם אדם לא מבין את הזכות והמעלה להיות עבד השם, עדיין הוא לא יצא באמת ממצרים. ולכן דווקא בימים הקדושים הנשגבים הללו, הם ימים מיוחדים, ואנחנו סופרים על ספירת העומר, ימי ההכנה למתן תורה. ולא בכדי אמרו, גדולי החסידות שספירה מלשון ספיר ויהלום, ספיר גזרתה. אנחנו פשוט מלטשים את היהלומים שלנו, מכינים את עצמנו לקראת הימים הקדושים הללו של מתן התורה. וראה זה פלא דקל, ההכנה היא לא רק בעצם לימוד התורה ועצם הכנת הלב, אלא גם ובעיקר בענייני בין אדם לחברו. כי היות ותלמידי רבי עקיבא הקדושים נטבעו על דברים דקים ביותר, שלא נהגו כבוד זה בזה, לא בדיוק כיבדו אחד את השני כמו שראוי. לא כתוב שזלזלו, לא כתוב שביזו, לא דיברו לשון הרע, אבל לא כיבדו אותם כל כך הרבה. ולכן באה מידת הדין, ועלינו ללמוד מכך שחובתנו להגביר אהבה, להגביר את הכבוד ההדדי. וכתבו המקובלים שבתוך ביתו של האדם זה העיקר. כמה ניסיונות יש, כמה קשיים יש, ואדם צריך דווקא בתוך הבית שלו להוכיח, האיש והאישה, וגם כלפי הילדים, הילדים כלפי הוריהם, את הכבוד ההדדי, וכך במקומות הלימוד והעבודה, ובכבישים ובסופרמרקטים, ובכל מקום ומקום אנחנו צריכים להתחזק בענייני בן אדם לחברו. וזו לא רק ערובה, ולא רק סייעתא שנזכה לקבל את התורה הקדושה בחג השבועות, אלא זה גם יציל אותנו. תראה, דבר מדהים, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו, הוא מסתכל עלינו, בעיקר גם בעניינים שבין אדם לחברו. הוא לא מזניח אותם. רוב הדינים, רוב הקשיים שיש על האדם, בגלל בין אדם לחברו. ואם אנחנו רואים, הנה, כמו שתיארת לנו, כמעט הפטרת כדי אשתקד, כלפני הפסח, את התיאור הזה, שבכל דו ודו עומדים עלינו לחלוטנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, אנחנו צריכים לדעת שעלינו החובה עכשיו, ביתר סט בימים הקדושים הללו, להרבות אהבה, להרבות אחווה, להרבות שלום, ואז בעזרת השם אנחנו נזכה סוף סוף לצאת מהגלות הקשה הזו, ולשמוע בשורות טובות, כי הזמן ביניים הזה, אנחנו ממש לא יודעים מה ילד יום. כן רפיח, לא רפיח, כן חטופים, לא חטופים, מה קורה בלבנון? שום דבר עדיין לא ברור. מה שכן ברור, שאנחנו נגביר חיילים בענייני בן אדם לחברו, ואין לי ספק שאנחנו נראה ישועות עצומות מעל לדרך הטבע. כן, אז שמעתם את כבוד הרב, באמת בן אדם לחברו, אבל עוד דברים, קחו על עצמכם חיזוק מיוחד, כי זה הזמן, בדיוק הזמן, כל הזמן, שבעזרת השם הכל ייפסק, ואפרופו מלחמה, אז פיגוע, רודף פיגוע, יום שישי בשעות הצהריים, סעד אבו גנם, תושב העיר רמלה, רודף אחרי נערה ברחובות העיר, דוקר אותה, הוא פוצע אותה קשה, אם הוא עוברת לבית החולים אסף הרופא, שם מצליחים לייצב את מצבה, האזרח שדלק אחרי המחבל וחיסל אותו, קיבל את הנשק, במסגרת חלוקת הנשקים של השר לביטחון פנים, איתמר בן גביר, אותו בן גביר מגיע לזירת הפיגוע כמו כל פיגוע שאליו הוא נוהג להגיע. הנהג שלו טס בעוצמה לצומת מרומזרת, נכנס ברכב אחר ומתהפך עם הרכב. מהר מאוד נפח האירוע מזירת פיגוע לתאונה של בן גביר. השר פונה מיד לבית החולים הדסה עין כרם, יחד עם ביתו שהייתה איתו ברכב ונפצע אפי. והנהג שלו, מסתבר שבישראל גם תאונה נהפכת מיד לזירת קרב בין הימנים לשמאלנים וכולי, פוסטים מזעזעים, חלקם אפילו של אנשי ביטחון מוכרים לשעבר, שיכלו לשר איחולים כאלה ואחרים. כלי התקשורת היו במרוץ, מי יוציא את הכתבה ראשון על כל עבירות התנועה של השר ונהגו האישי וכולי. בתאונה עצמה נפצעו סך הכל 4 בני אדם, בהם צעיר בן 23 שנכנס ברכבו של בן גביר שעבר ניתוח ונמצא עדיין בהתאוששות. אביו טען אמש כי צוותי הרפואה והצהלה לא טיפלו בו באותה מהירות כפי שטיפלו בשר, ושכי אף אחד מהם לא יצר קשר מלשכת השר עם אותו פצוע. נהג השר נחקר במשטרה וטען כי חצה באדום על פי חוק כחלק מנסיעה מבצעית, ועורכת דינו אף האשימה את הנהג השני שעבר בירוק. הרבה מאוד תררם על הדבר הזה. בתום חקירת הנהג, הרישיונו נשלל ל-60 יום. ביום ראשון בבוקר שוחרר בן גביר מבית החולים, ביציאתו הודעה לצוותים הרפואיים ולעם ישראל על התפילות, והוסיף גם דברי זעזוע על כל האיחולים והנאצות שאנשים איחלו לו מיד אחרי התאונה. המקרה הזה, אנחנו מביאים לכאן, הרב, לתועלת בלבד, ולא חלילה כדי לשון הרע על מישהו כזה אחר, אלא לתועלת, כדי ללמוד מוסר השכל. אותי זה תפס, שלפעמים אנחנו רואים איזשהו ידיעה, וישר קופצים
במיוחד כלי התקשורת כולם, אנחנו כאן במבט אחר מנסים להביא את המבט האחר ואת הראייה היהודית, וישר קופצים וכל אחד רוצה להגיד משהו, והוא רוצה להגיד את הדעה שלו, וזה, ומה אם לדון כל אדם לכף זכות, בין אם מסכימים עם דעותיו ובין אם לא, אנחנו צריכים להעלות את זה, מה שנקרא, לשולחן. בהחלט, אתה צודק לגמרי, זו דוגמה עצובה מאוד, איך לוקחים אירוע שיכל בהחלט להיגמר אחרת, להיגמר בצורה חמורה ביותר. בוא, אל נשכח שרמלה היא לא עיר פשוטה כל כך, עיר מעורבת, יש בה גם ערבים, זירת פיגוע, הכל יכול להיות, מדובר בשר מאוים ביותר, צריכים לזכור את זה. רק על המחשבה שבן אדם שוכב ככה חשוף ברחובה של עיר אחרי שרכבו התהפך, מה יכל היה להיות ומה יכל היה לקרות לולא רחמי שמיים מרובים ולולא זה שבאמת כוחות ההצלה נחפזו אליו, ודי בצדק, לא בגלל שאני לא מאמין שהם ניהלו שהם סדרי עדיפויות, פשוט בגלל שהוא מאוים, הוא במצב שכל רגע ורגע התמונה יכולה להתהפך 180 מעלות, לכן נחפזו אליו, גם לי כאב, כולנו כאב, כל שומרי השבת, להיווכח שבמשך השבת היה זמן למחלליה, לחרף ולגדף ולהאשים. בוא, אני עושה הפרדה, דקל, ברור שאסור לעשות עבירות תנועה, ברור שכל דבר צריך להידון לגופו, גם נהגי שרים צריכים להיזהר, אתה יודע, מוצא שבת היה עוד אירוע עם נהג של שר, ייתכן ששני הדברים יתחברו ביחד, גם ההרגל שלהם לנסוע במהירות בגלל האיומים הביטחוניים, וגם הסיטואציה גרמה לתאונה הזו, והיא צריכה להיבדק, יש מי שיעשה את הבדיקות האלו, אבל לקחת העניין הזה אישי, כשאתה אומר בן גביר אוטומט, עבריין תנועה אוטומט עושה מה שהוא רוצה וכו', זה דבר שאסור שיהיה במחוזותינו, זה לא רק כלפי בן גביר, זה לגבי חברי הכנסת החרדים, זה לגבי חברי הכנסת מהציונות הדתית, לגבי חברי הכנסת אורית סטרוק, שכל מה שהיא לא תגיד ומה שתגיד, גם אתה רואה כיצד באופן אוטומט ישר משתלחים בה, ישר מבזים אותה, וגם כלפי ראש הממשלה, אתה רואה שיש בתקשורת את אלו שמאותרגים ואלו שלא, וגם שאנחנו כבר אחרי פסח ולא אחרי סוכות, אבל אתה רואה שהאיתרוג זו מידה שנקטו בה אנשי התקשורת, וזה נוגע לנו, כי אנחנו גם מושפעים. עצה טובה שאני מציע, חידלו לכם מכל זה. אחיי ורעיי, אני אומר לכם, לפעמים שאני רואה אצל חברה, ידידיי, תלמידיי, את הקבוצות הרבות שהם חברים בהם, ובתוך הקבוצות הללו דברים שחוזרים על עצמם ונלעסים, ובעיקר, כיוון שמדובר בקבוצות, בעיתונות בכלל, מי מדבר, תקשורת, אבל שם עוד יש איכשהו פיקוח, שם, אבל בקבוצות אתה רואה שבאופן חופשי, יורדים על אנשים, מבזים אותם, מחרפים אותם, וחזקה על תעמולה שינה שווה ריקם, אף אחד לא יגיד שהוא לא חסין, כולנו בסוף מושפעים. למחוק, תאמינו לי, תבערו את החמץ הזה, כמה שפחות קבוצות, אתם לא יודעים כמה תועלת תהיה מזה, כמה שפחות לשון הרע, רכילות, כמה שפחות ידיעות בלתי מועטות, ואני אומר שוב, לכל הציבורים כולם, יש גם שומרי מצוות שלצערי לקו במחלה הזו, שרוצים להביא את הסקופים הבלעדיים, וכותבים דברי חירוף וגידוף ונעצה, וזה ממש כואב וזה משפיע על הנפש. אדם לא יכול להגיד סתם דפדפתי, ראית, קראת, אתה גם מושפע. גם לך עולה משהו באוטומט על דמות שעשו אותה, דמות דמוני, דמות שרויה לשמצה. ומה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. אני רוצה לתת לך איזו אנקדוטה מאוד מאוד ששבתה את ליבי. דווקא לאחר ברכת הכהנים בחג הפסח, ברכת הכהנים ההמונית, ששידרנו אותה גם כאן בהידברות, הייתה איזו אנקדוטה שתפסה לי את העין ואת הלב בעיקר. השר בן גביר ניגש ללא אחר מהשם מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף. לחצו ידיים, דיברו בידידות, הוא ביקש את ברכתו, מרן הרב ברך אותו, ברך את הילד שלו. אני אומר, מי יודע, אולי הברכה הזו בוודאי שגם עמדה לו להינצל בנס, ובכל אופן, מה הוא ברך את הבן שלו, שיהיה תלמיד חכם וגדול בישראל? ואני באותה שאמרתי ללבי, תראה איך מנהלים מחלוקת לשם שמיים. הרי גם אנחנו בבמה הזו, דקל, לא אחד ולא שתיים, ביקרנו את מעשיו של השר, בעיקר מה שקשור להר הבית וכו', אבל זה לא נובע חלילה מסינה, לא מזלזול, לא מרצון להכפיש ולבזות. מותר לנו לחלוק, מותר לנו לומר את האמת. מרן הראשון לציון הרי גם לא אחד דיבר ממש בחריפות נגד המעשה הזה של העלייה להר הבית. אבל סינה אין כאן. אתה רואה את הענייניות, אתה רואה את האהבה, וזה בעיניי תמונה של קידוש השם. ככה צריך להיות, לאהוב ולכבד למרות המחלוקות. ורק כך, בדרך הזו, נצליח לצלוח את כל המהמורות שנקרות בדרכנו. בעזרת השם, ונתחזק גם בזה, אז יש לנו עוד משהו, דיברנו על בן אדם לחברו, ועכשיו ענייני לשון הרע, ואולי השר בן גביר ישמע את דברנו, וגם יסור לתוכניתנו.
כן, אז זה עוד ועוד עסקאות. אנחנו עכשיו מדברים על החטופים, כי זה באמת הדבר המרכזי. ועוד עסקאות שאנחנו מדווחים עליהם מדי שבוע עם ארגון הטרור חמאס שלא יוצאות לפועל. 133 חטופים עדיין נמצאים בשבי החמאס. העסקה שדנו בה היום וכרגע עומדת על הפרק היא פרטים ככה מהעסקה שישראל הסכימה לעשות עם חמאס תמורת שחרור החטופים, ככה דברים שדולפים. ההסכם מורכב משלושה שלבים, הראשון יהיה 40 יום, כאשר צהל ייסוג מזרחה והטיסות בשמי עזה ייפסקו למשך 8 שעות כל יום ו-10 שעות בימי שחרור חטופים. לאחר ששוחררו מרבית החטופים, צהל ייסוג ממרכז הרצועה לגבול. השלב השני בתוכנית הוא להתחיל לשקם את החורבות בעזה אחרי ההפצצות, שיכלול שיקום בתים הרוסים ותשתיות שנהרסו. בשלב השלישי יהיו חילופי גופות. אבל כמו שראינו בעסקאות הקודמות, חמאס בסוף מפיל את העסקה ברגע האחרון, אבל אנחנו כאן כמדי שבוע מסקרים שניים מהחטופים, כדי שלא נשכח אותם לרגע. השבוע שוב חמאס שחרר סרטון אכזרי ופסיכולוגי של שני חטופים, קית סגל ועומרי מירן, בהם הם מתחננים על נפשם ומקווים לחגוג את יום העצמאות בבית. כמובן שכל הנאמר מוכתב על ידי מחבלי החמאס. אנחנו לא מאמינים לכך, אבל אנחנו נדבר וקצת נכיר אותם. אז קית ואשתו אביבה נחטפו מביתם בקיבוץ כפר עזה, לרצועת עזה. משפחת סגל יש להם 4 ילדים ו5 נכדים, הם מתגוררים בקיבוץ כבר 42 שנה, שניהם הגיעו לישראל מארצות הברית, מתוך אמונה במדינת היהודים ואהבה לארץ ישראל. ילדיהם סיפרו שהם שוחחו איתם בשבת בבוקר עד שבנם שמע את המחבלים נכנסים לבית. בהמשך קיבלה המשפחה הודעה מהצבא שהם נחטפו. וב-26 ל-11 במסגרת חילופי שבועים, בפעימה השלישית שוחררה אביבה. בעלה קית בן ה-64 כאמור עדיין בשבי מעל 200 יום. החטוף השני שגם נראה באותו סרטון הוא עומרי מירן. עומרי נחטף מביתו בנחל עוז, באחד מהסרטונים המפורסמים ביותר שהיו בשביל לאוקטובר. מחבלי החמאס לקחו את תומר, נער בן 16 מהקיבוץ, וביקשו ממנו לדפוק על דלתות השכנים ולבקש מאנשים לצאת. כשהוא דפק אצל משפחת מירן, הם פתחו את הדלק שמולם מחבלים עם נשק שהורו להם לצאת, והכל בשידור חי בפייסבוק. המחבלים אספו את כולם בסלון, גם את השכנים, ועוד שתי אזרחיות אמריקאיות, כשכולם פצועים ויושבים על זכוכיות. בשעה אחת בצהריים אזקו המחבלים את עומרי ואב המשפחה השכן, והעלו אותם למכוניות. אשתו מספרת, כי היא נפרדה ממנו בכמה מילים בודדות, אני אוהבת אותך, אני שומרת על הבנות, אנחנו מחכות לך, ואל תהיה גיבור. אבא של עומרי הגיב לסרטון שפורסם השבוע בחס ואמר, אני מרגיש שהבן שלי נולד מחדש, שמח לראות שהוא בריא ושלם. על העסקה התייחס ואמר, סינואר לא יאשר, אני במקומו לא הייתי מאשר אותה, אמריקאים בונים לא נמל, הסינה והסתנה לישראל הולכת וגוברת בעולם, הוא מקבל אוכל, מים, דלק, מה אכפת לו עוד כמה חודשים, הסינה לישראל תהיה יותר גדולה אולי וזה משתלם לו מכל הבחינות. כמדי שבוע, זה הייתי חייב להביא ככה הרב את שני החטופים האלו, וכמדי שבוע לתת את השניים שנכיר אותם ונדע מי הם היו קצת יותר. ופה זה עוד יותר מבחינת הסרטון הזה שפורסם, מזעזע מאוד. וכמו שאנחנו אומרים כמדי שבוע, לקחת שני שמות, להתפלל עליהם, כל אחד כמה שהוא יכול. ועם העסקאות והכל הרב, מי יודע, אולי היה התפילות, ומה שאנחנו מנסים גם לעשות כאן, להעלות על נס את מי הם היו, אולי זה יעזור לנו שהם יחזרו אלינו במהרה. שמחנו לקבל עוד חיים, תראה, למרות כל הקושי, באמת והכאב, והאכזריות הנוראה של אויבינו, שזה לא יאומן כי יסופר, חצי שנה, תראה איך הם מעטלים בנו, תבין, עדר של יחפנים, שהכל הרוס, הכל חורבן אחד גדול, עדיין לצערנו מובילים אותנו באף, וזו גם תזכורת מהדהדת לכל מי שיותר מדי סומך על בשר ודם וכוחי ועוצם ידי, וכל הוויכוחים המטורללים הללו, כן לומדי תורה, לא לומדי תורה. תקשיב, אנחנו חייבים פה הרבה רחמי שמיים, הרבה רחמי שמיים. באמת כאב הלב לראות את הסרטונים הללו של החטופים, עם כל השמחה מחד על העובדה שהם חיים, והם יודעים לעבוד עלינו נכון, יודעים ללחוץ במקומות הנכונים, ותראה שהעסקה הולכת ונסוגה, הולכת ומתקדמת. אין לנו מושג מה בדיוק קורה, אנחנו כן יודעים שעוסקים בעניין הזה, והדבר הזה הוא כן בהחלט תלוי בהרבה גורמים, כן ניכנס לרפיח, לא לרפיח, כן אנחנו תלויים לצערנו, אני יכול לומר, בארצות הברית, בבלינקן, הם מכתיבים לנו, הם אומרים לנו, וביד השנייה, כמו שאתה רואה, בונים מזח ימי, ואין לנבל הזה ולצורר על מה למהר, אין לו על מה למהר. מה שהאמריקאים לא מבינים, שהם צריכים רק כוח ורק עוצמה,
אדירה, לכתוש אותם עד דק, עד שיצעקו הצילו וישחררו את החטופים. אבל כמו שכבר אמרנו כמה פעמים, אין לנו פה על מי לסמוך, אין לנו פה על מי להישען. אשור לא יושיענו, ארצות הברית לא תושיע אותנו, רק אנחנו, במעשים שלנו, בתפילות שלנו. וכמו שאמרת, יש ניצוצי תקווה, יש סנוניות של אור. צריך לראות שבעזרת השם תצא עסקה, אבל עסקה שתהיה הוגנת, כי לפי מה שאנחנו קוראים עם כל מיני מקורות זרים דקל, השמחה מעולה בהרבה עצב. לא יעלה על הדעת שיעצרו את הלחימה, לא יעלה על הדעת שימלאו את כל המאוויים של הצוררים הללו, שבסוף יסמנו עלינו סימן לניצחון, אחרי כל הקורבנות שהקרבנו. לא. אני מקווה שהקדוש ברוך הוא, בזכות התפילות שלנו והחיזוקים שלנו, וכמו שדיברנו על העניין של יציאת מצרים, שעדיין אפשר, עדיין בימי הספירה הללו, כמו שאמרנו, זו יציאת מצרים ארוכה, עד חג השבועות אפשר לפעול הרבה הרבה למענם, ושבזכות התפילות שלנו הם ייצאו, ושאנחנו נשלם את המחיר הנמוך ביותר, אם בכלל, כדי שמחד גיסא נוציא אותם מאפלה לאורה, מאידך גיסא נכתוש את האויבים שלנו עד דק, ולא ניתן להם אפילו את ההזדמנות לקום ולצאת מתוך החרבות, וחלילה להיבנות מחדש. כן, בעזרת השם שיחזרו כולם הביתה בשלום במהרה, זה דבר שאני חושב שאין בן אדם במדינת ישראל שלא מצפר ומייחל לכך. ואנחנו נעבור לאנטישמיות, אז האנטישמיות בעולם מרימה ראש, הפגנות פרו-פלסטיניות בכל האוניברסיטאות בארצות הברית, מדי יום, הכוללים עימותים קשים, מאות עצורים, בעיקר מלאות בשנאה לעם היהודי ותמיכה בחמאס. ראשי האוניברסיטאות אומרים כי הם מודאגים מגילויי האלימות והאנטישמיות בקמפוסים, והם נותנים את ייתנו את הסיוע למדענים והסטודנטים היהודים והישראלים להיקלט באוניברסיטאות בכל זאת, אבל גל ההפגנות של סטודנטים פרו-פלסטינים כאמור נמשך ברחבי ארצות הברית ומתרחב לעשרות הקמפוסים. אחת המחאות הגדולות ביותר נערכה באוניברסיטת קולומביה, שם נעצרו בשבוע שעבר 108 בני אדם. ההנהלה נתנה למוחים דדליין עד יום שישי לפרק את האוהלים של המחאה. המחאות מתרחשות גם בחלק מהקמפוסים היוקרתיים בארצות הברית, כמו אוניברסיטת ייל, ששם הפגינו מאות ונעצרו 40 בני אדם. באוניברסיטאות הרווארד וקורנל הוקמו אוהלי מחאה גם. פעילים פרו-ישראלים הפגינו בסמוך למעלה המחאה של המפגינים. באוניברסיטת טקסס, באוסטין, כוחות ממשטרת המדינה, חלקם רכובים על סוס, עצרו מאות סטודנטים שהשתלטו על מדשאה באוניברסיטה ביום רביעי האחרון. בחלק מהמחאות נמנעים בהנהלה של האוניברסיטה לפינוי בכוח של המפגינים. ואוניברסיטת קליפורניה, שם יש מסע ומתן בין המפגינים הפרו-פלסטינים שנמצאים בתוך אחד הבניינים בקמפוס ומונעים מהמשטרה לפנותם לבין הנהלת המוסד האקדמית, או למשל באוניברסיטת USC ביצעו מהלך דרמטי בנושא, ועקב המחאות ביטלו את טקס סיום התואר המרכזי שם. באוניברסיטת פלורידה במדינה הדרומית נעצרו סטודנטים שהתבצרו בשטחי הקמפוס בדרישה שהמוסד יפסיק את קשריו עם חברות שסוחרות עם ישראל. בקיצור, המון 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 דברים כאלה, אנחנו רואים הרבה מאוד סרטונים כאלה ואחרים. אני רוצה לשאול אותך הרב, אחרי כל הבלגן המשוגע הזה שאפילו דונלד טראמפ ככה תפס על זה טראמפ והתנגח בביידן דרך זה, מה אכפת להם מאיזה פיסת ארץ קטנה הרב? בתוך כל העולם הזה כל כך גדול, אנשים מה הקשר שלהם לדבר הזה? למה הם אמרו להיות אכפת? באמת, סכסוך שיהיה ככל שיהיה, מה אכפת להם מהמדינה הקטנה הזאת? שאלה נצחית, שאלה היסטורית. לא בכדי אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב. ועשיו זה השלל צורותיו וגווניו, גם אם הוא יהיה חנות בחליפה ועניבה, וגם אם הוא איש אקדמיה, עשיו שונא ליעקב. אנחנו צריכים להכיר בעובדה הזו, זה לא אמור לדכא אותנו, אנחנו צריכים לדעת שזו עובדה וזו גזירת הבורא יתברך הרבה גם לטובתנו. ואני אדבר על שני היבטים. ההיבט הראשון, תראה את הצביעות של העולם. לא בכדי חז"ל אמרו שעמון ומואב היו שונאים אחד את השני, אבל כאשר עם ישראל היה מולם, נהיו חברים טובים. איך יכול להיות שבאוניברסיטאות חוברים כוחות פרוגרסיביים, אלו שמדברים הרבה על קדמה ועל חירות הפרט, לכוחות על הנאצים של החמאס וטובחי הילדים שעשו מעשים איומים ונוראים, חוברים יחדיו כביכול להילחם ולזעוק את זעקתם של הפלסטינאים. איך יכול להיות דבר כזה? הנה תשובה, עשיו שונא ליעקב. כשיש שנאת ישראל זה הדבק שמאחד בין הפלגים שהכי לא אמורים ולא יכולים להתאחד. הדבר השני זה גם איתות הסערה בשבילנו. אני לא יכול להגיד לך דקל שאני לא מודאג, אני מאוד מודאג מה שקורה בארצות הברית. היו לכך תקדימים, כן, גם משנות ה-30. ההתפרעויות הללו, כמה שהמדינה תנסה להפעיל יד ברזל,
לא יהיה קל לדכא אותן, ואולי זו קריאת השכמה עצומה. זה לא רק קריאת השכמה, אתה מכיר את השעונים מההורים האלו שהם משמיעים קולות רמים ככל שהזמן הולך ומתאחר, ככל שהבן אדם ששומע את הצלצול ולא מתעורר, הוא ישמע קולות יותר רמים, אפילו קולות של פיצוצים, יש היום כל מיני פיתוחים בתחום הזה, אנחנו כבר בפיצוץ. זה צריך להזכיר להרבה מיהודי אמריקה, את מה שאז בברלין לא ידעו, כשיהודים ניסו להתערות בקרב הגויים. אתה יודע שהתורמים הגדולים ביותר, במיליארדים לאוניברסיטאות, אלו תורמים יהודים, ששכחו מהיהדות שלהם. כל הכוחות הללו של הפרוגרסיבים, הכוחות הללו של הרפורמים, שתומכים תמיכה מלאה באנשים הללו שהם בעצם שונאי ישראל, והכל בכסות אקדמית. אנחנו צריכים לקרוא ולהקשיב טוב לקריאת ההשכמה הזו, לחזור לדת אבותינו, לא להתערות בגויים, לא להתבולל ביניהם, כי ההתבוללות היא איומה ונוראה, וכשיהודי לא יודע לעשות קידוש ולא יודע מה זה, אתה בחרתנו, בא הגוי ועושה לו הבדלה, ואלו התמונות המצאות שאנחנו רואים כאן, שכולנו תקווה שלא נראה את הגרוע מכך, כי לצערנו זה נראה שזה הולך בכיוון הזה. אין לנו דרך אחרת, רק להיבדל מהגויים, לא להידמות להם, לא יעזור לנו שום דבר. גם בגרמניה ההיא היו מלא יהודים במדע, מלא יהודים בתעשייה, מלא יהודים שלצערנו התבוללו, כל זה לא עזר להם ביום פקודה. תחזרו הביתה, תחזרו לארץ אבותיכם, תחזרו לארץ ישראל. אל תרגישו עצמכם כאזרחי ארצות הברית, כיצורים מוגנים. אין הגנה בפני שנאת ישראל. והדבר שאני רוצה להוסיף ולומר גם בקשר לנושא הזה, דווקא העניין שכשאתה מדבר על האוניברסיטאות, אני קצת משליך גם על האוניברסיטאות שלנו. הרבה אנשים חושבים שאם אדם הוא גדול במדע וגדול בהמצאות ששינו את החיים, ממילא הוא הוגה דעות דגול, הוא פילוסוף דגול, צריך להקשיב לו, הוא בן אדם מורם מהם. הנה ההוכחה, יכול להיות אדם אקדמי, יכול להיות אדם עם בעל תארים, אבל חיה טרף של ממש. לא בכדי חזל אמרו, חוכמה בגויים תאמין, נכון? חכמים גדולים, אבל תורה בגויים אל תאמין. שינוי אמיתי במידות ובתכונות של האדם בלי תורה לא ייתכן. ולכן זו קריאה אלינו, מכל דבר צריך ללמוד מוסר השכל דקל, להתחזק בימים הללו של ההכנה למתן תורה, בלימוד התורה ועבודת המידות. זו הערובה היחידה שהאדם יהיה באמת בן אדם. לא סתם, אנחנו סופרים ספירת העומר, הבאנו מנחה חדשה להשם מסעורים, מאכל בהמה. בחג השבועות, רק בחג השבועות, לאחר מתן תורה, מביאים מנחה חדשה מחיטים. למה? אנחנו עוברים מדרגת בהמה לדרגת אדם, וזאת רק על ידי התורה הקדושה, כי היא הדבר היחיד שמעדן ומשפר את מידות האדם, ונסיים באמת בתפילה שהשם יגן על עמו ישראל בכל מקום שהם. אז לפני שנעבור הרב לנושא האחרון, אני רוצה לסכם כמה אפשר את הדברים שלך הרב, כמה אפשר להתחזק מכל מה שאמרנו על ואהבת לרעך כמוך, דיברנו באייטם הראשון, וגם באייטם של בן גביר על להתחזק בלשון הרע, וכאן להתחזק בתיקון המידות, מה שאנחנו רואים באוניברסיטאות, אז מדהים. ואם אתם, אני ככה מזכיר רגע לפני, אם אתם ככה, יש לכם איזה רעיון גם כן, איזה משהו שאפשר להתחזק ממנו שקרה ככה בכותרות, תשלחו לנו, הטלפון יופיע בסוף התוכנית. אז לסיום, בישראל מביעים חשש שבית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג יוציא צווי מעצר נגד בכירים בשלטון הישראלי ובראשם ראש הממשלה, שר הביטחון, רמטכ"ל. מדובר בבתי דין שונים בינלאומיים, שניהם בהאג, ועוד שבית הדין לצדק דן בתביעות בין מדינות ועוסק בימים אלה בתביעה של דרום אפריקה נגד ישראל, אז בית הדין הפלילי עוסק דווקא בפרסונליות, באנשים יותר פרטיים, מאנשי צבא זוטרים ועד ראשי ממשלות. הצווים הצפויים יינתנו ככל הנראה על רקע המשבר ההומניטרי ברצועה, נוסף על התבטאויות של מדינות שונות בדבר הפרה של החוק הבינלאומי מצד ישראל, תוך התייחסות למצבה של האוכלוסייה האזרחית בעזה והפרות של אמנת ג'נבה הרביעית. ישנו חשש ישראלי שצווי המעצר הללו נגד הבכירים יצאו בחשאי ולא במסלול הגלוי, ולמעשה הבכירים הישראלים יתקלו בצווים הללו רק שידרכו על אדמת אירופה. ישראל פנתה ליושב ראש בית הנבחרים בארצות הברית ולסנאטורים בולטים כדי שאלה ילחצו על התובע של בית הדין הפלילי הבינלאומי. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס לצווי המעצר שעשויים לצאת נגד הבכירים כאמור, ואמר באיזשהו מפגש עם פורום הגבורה ופורום תקווה, בית הדין בהאג שהוקם לאחר השואה כדי להבטיח שלעולם לא עוד, מונע מהמדינה היהודית להגן על עצמה כאשר מנסים להשמיד אותה ולבצע בפועל שואה נוספת. אנחנו צריכים אישור בשביל להגן על עצמנו, שואל ראש הממשלה. בית הדין בהאג בא כעת להילחם בנו, כך דברי נתניהו. הנושא עלה גם בישיבת הממשלה, שר המשפטים יריב לוין שיבח את נתניהו ואמר, העמידה שלך ראש הממשלה מול כל העולם עוררת הערכה גדולה. אני בטוח
שתדע לנווט אותנו. השר דודי אמסלם התייחס גם מול לנושא ואמר, אני מחזק אותך ראש הממשלה, אנחנו נמצאים בצומת ואתה עומד בשער, אנחנו איתך. ואני רוצה לשאול אותך הרב על הדבר האחרון הזה, דיברנו על האנטישמיות בעולם, דיברנו על ענייני יהודים ברחבי העולם שיבואו כולם לכאן, דיברנו רבות, וכאן אנחנו רואים עוד התנכלות למדינה, לעומדים בראשיה, ואולי איזושהי תפילה, יש תפילה, לא יודע, לשלום המדינה, תפילה שאפשר לכוון בה, שיקרה רק דברים טובים. ממש כהמשך לאייטם הקודם, אתה בהחלט נוכח ורואה שגם בשם הצדק, לא רק בשם המדע, גם בשם הצדק וההגנה על לאומים ועמים, בית המשפט מתכנס, בית המשפט הבינלאומי בעד, כדי להוציא צווי מעצר נגד מי? כמו שאמר ראש הממשלה, אנשים שכל חטאם היה שהגנו על עמם, שהגנו על מולדתם. הגנו, בואו, קצת, אתה יודע, צריך עיון, לצערנו אחרי השביעי באוקטובר, אבל ברוך השם, בסוף הם לקחו את המושכות ועושים מה שצריך כדי להגן על העם שלהם, וגם זה אסור לנו, וגם זה לא בסדר. תסתכל מה קורה בעולם, כמה מיליונים שנטבחים ונהרגים, אם זה בארצות ערב, אם זה במדינות אפריקה וכו', וזה לא מעניין את אף אחד. אבל כמו שאמרת, המדינה הקטנה הזו, עיני כל העולם נשואות אליה, כי עיני כל העולם נשואות לעם ישראל, יודעים שאנחנו העם הנבחר, וכתוב הר סיני שממנו ירדה שנאה לעולם. השנאה של אומות העולם כלפינו, לא כי אנחנו נחותים, דווקא בגלל שאנחנו העם הנבחר, דווקא בגלל שזכינו לקבל את התורה, ואומות העולם לא רצו לקבל את התורה, היום במבט לאחור, הם מחזירים לנו שנאה שמקורה בקנאה. ולכן אין לנו דרך אחרת, רק להתנער מהם, רק לא להתחשב בהם. איך אמרו רבותינו על הפסוק, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. ככל שעם ישראל נבדל מהאומות, ככל שאנחנו מרגישים את עצמנו כשמן, שכל מים שבעולם לא מסוגלים להתערבב בו, אלא הוא שומר על הייחודיות שלו, ככה גם אומות העולם מבינים את המסר הזה, והם נזהרים ושומרים מאיתנו מרחק. ולכן אנחנו תמיד משתדלים לסיים באופטימיות, ואני אומר לך דקל, כמה שיבודדו אותנו בעולם, זה רק מקרב אותנו לייעוד האלוקי של ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה רק מלמד אותנו שאין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אם נגיע למסקנה הזו מהר יותר ובקלות יותר, בלי שום איסורים וצער, והיה זה שכרנו. אז זה מה שיקרב לנו את הגאולה. ולכן אין לנו מה לפחד. אין לנו מה לחשוש, ראינו ניסים, אנחנו רואים ניסים וגם נראה ניסים, שישבו הם על מדוחות הצדק המזויף שלהם, אבל עם ישראל בעזרת השם ימשיך ויתחזק. הייתי אומר, אתה יודע, כתשובת המשקל עולים הרבה שאלות שמגיעות אליי בנושאים משפטיים, בנושאים של דין ודת ועניינים כספיים וממוניים. מאוד חשוב, אם אנחנו רוצים להינצל מבתי המשפט של אומות העולם ששופטים אותנו אוטומטית לרעה, נשתדל אנחנו לחזק את המשפט היהודי, המשפט העברי שהוא על פי ההלכה. הזכרנו לא אחת את מה שאומר הרמב״ם, שאסור לפנות לערכאות של גויים, ואסור לפנות גם לבתי משפט שאינם פוסקים על פי התורה. אסור, חד משמעית. והכסף שאדם לוקח כתוצאה מפסק הדין, זה כסף של גזל ואין בו ברכה. כמה צריך זהירות בזה. פנייה לבתי המשפט, אני מתכוון גם הישראלים, רק עם פסק הלכה ברור, אחרי שהם הצינו את כל ההליכים מהבחינה ההלכתית. אז אם אנחנו נתחזק בעניין הזה, אין לי ספק שקוים בנו בעזרת השם, השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, ויעשר ממנו יגון והנחה, אמן ואמן. תודה רבה רב על התוכנית הנפלאה הזאת, היא באמת היה מאוד מאוד מגוון, עם הרבה מאוד דברים שאפשר לקחת ולהתחזק מהם, אז תודה רבה רב על התוכנית הזאת. תודה רבה לכם, ותודה רבה בראש ובראשונה לבורא עולם. מחת האמת, אני בטרדות של אחרי הפסח והלחצים, לא הספקתי אפילו לעבור על הנושאים, אבל את אשר ישים השם בפי אותו ישמור לדבר, הכל בזכותכם, צופים יקרים, וגם תודה לכם על העידוד ועל התגובות שמחממות מאוד את הלב. ותודה רבה גם לכם הצופים בבית שהייתם איתנו בעוד תוכנית, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא כמדי יום חמישי, אז תהיו איתנו, שלחו לנו תגובות שלכם למספר שמופיע על המסך, דברים שתרצו להתחזק ולשתף אותנו דרך הכותרות ועוד. ועד אז, שתהיה לכם שבת שלום.